בוקר טוב, יום שלישי, מסכת סוטה, דף ו עמוד א'. המשנה אומרת, אלו אסורות מלאכול בתרומה. כלומר, שהם כבר, כשאנחנו אומרים שהם אסורים לאכול בתרומה, הם כבר בעצם אסורים לבעליהם. שהרי מדובר באשתו של כהן. האומרת, טמאה אני לך, או שבאו עדים שהיא טמאה, והאומרת, איני שותה. כלומר, אישה שמסרבת לשתות, ושבעלה אינו רוצה להשקותה, או שבעלה בא עליה בדרך. קודם כל, המקרים האלה הם ודאי מקרים שמלמדים אותנו, או קודם כל שמים לנו את הזרקור על נקודה מאוד מאוד מעניינת. מי סוטה הם משהו מיוחד. הרי בדרך כלל, עולם ההלכה המשפטי, לא בנוי על ניסים, הוא בנוי על עדויות בארץ. באים עדים, מספרים כך, מספרים אחרת. כדי שהמים יבדקו שזה משהו ניסי, צריך שיתקיימו בזה הוראות מאוד מאוד נוקשות. למשל, שבעלה באה עליה בדרך, אם הבעל, הגמרא תדרוש, אם הבעל איננו נקי, אז ממילא המים לא בודקים. כל זה שבכלל אנחנו מאפשרים למים לבדוק, זה חידוש גדול שחידשה תורה. שהמים יבדקו כשאתה לא אכפת לך, כשאתה לא אכפת לך מקדושת המשפחה, ואתה חי עם אשתך גם אחרי שאתה בעצם חושד בה שהיא זינתה, אז ממילא, למה שהמים יבדקו? אז המים ממילא לא פועלים. זו רק דוגמה אחת להראות כיצד ההופעה הניסית של המים היא מאוד מאוד מדויקת, וזהירה ומדודה. אבל באמת, הגמרא מפגישה אותנו עם הלכה נוספת. מה קורה כשיש עדים שאומרים שהאישה זינתה במדינת הים? העדים נמצאים במדינת הים. כשאישה זינתה כאן, יש לנו שני עדים שאומרים שהיא זינתה. נו, ברור, היא זינתה, אין מה לבדוק. אין צורך לבדוק, כי הרי היא כבר זינתה, וממילא היא נאסרה. אבל כשאומרים לך שיש עדים במדינת הים, זה כבר סיפור יותר מאתגר. מה עושים במקרה כזה? אומרת הגמרא, ודאי שכשכתוב במשנה שאלו אסורות מלאכול בתרומה, שבאו עדים שהיא טמאה, ודאי מדובר שבאו עדים אחרי שהיא שתתה. אומרת הגמרא, אם אתה אומר שהמים לא בודקים אותה, אז אני מבין למה אני מקבל את העדים. מכיוון גם אם המים היו יצא תאורה, מכיוון שהמים לא בודקים כשיש עדים כאלה, אז ממילא היא אסורה, כי אנחנו מאמינים לעדים. אבל אם אתה אומר, היא אמרת מים בודקים אותה, תיג למילטן מפריע, אם המים בודקים אותה, אז מה בכך שבאו עדים? הרי סוף סוף המים מלמדים אותנו, הרי המים אומרים שהייתה תאורה, כיוון שהמים אומרים שהייתה תאורה, והעדים באים אחר כך ואומרים שהיא טמאה, אז ודאי אנחנו נאמין למים ולא נאמין לעדים. שואל אז רבי חנן וסרמן, למה זה כל כך פשוט? למה זה פשוט? יכול להיות שהמים כן בודקים, אבל המים לא בודקים כנגד עדים. יכול להיות שכל מה שהתורה אומרת שמים בודקים, זה דווקא כשרגליים לדבר, כשאין לך עדות ברורה, אבל כשבאים לך, המים באמת בדקו, אבל כשבאים לך עדים, אז העדים יפקיעו מהבדיקה. במילים אחרות, יש כאן איזשהו מאבק בין הכוח האלוקי לכוח הריאלי, כי הרי בדרך כלל אנחנו מקבלים עדות של שני עדים, וכאן פתאום אנחנו משנים את הכללים. מי אמר לך באמת שמול שני עדים התורה מאמינה למים? ואז הוא באמת רוצה לדון בשאלה, מהי הדין במקום שבו יש נביא? האם כשנביא יבוא ויאמר משהו, האם אנחנו נאמין יותר לנביא? והנביא הגיע לפני העדים. אחר כך באו העדים ואמרו את ההפך, האם נאמין לנביא או לא? אז הוא אומר, יכול להיות אבל שבדיקת מים יותר חזק מנביא. הכל פנים, נמצאנו למדים יסוד מאוד מעניין, שמה שכל כך פשוט לנו, שהתורה בעצם נתנה נאמנות למים, והיא משתמשת באירוע ניסי, הגמרא מתלבטת עד כמה
אנחנו נותנים כוח לאירוע הניסי הזה? האם גם נגד, האם גם נגד עדויות בשר ודם שאומרים לנו את ההפך? שזו נקודה מרתקת. מדברי הגמרא עולה שאנחנו הולכים עם המים עד הסוף. שלום, שלום.